בעידן ה-New Age מתפתחות ברחבי העולם קבוצות פגניות הדוחות את הגלובליזם והטכנולוגיה. בארץ קיימות מספר קבוצות, מיניזם ואחדות האדם והטבע. קודם כל, אנחנו במאה ה-20, במאה ה-21, מרגישים שליטים של העולם. אנחנו מתעללים באדמה, אנחנו עושים את האוויר, אנחנו מזהמים את המים, הכל משפיע על הכל. הוזמנו להתכנסות שמאנית בביתה של גיא הדורות לחגיגת ט"ו בשבט בשילוב שתי חגים שמאנים נוספים, חג הנרות ומולד הלבנה. חודש מכוח שמתחיל עם מולד הלבנה הולך ומתחזק, והיום הוא נמצא בשיא הכוח שלו. ושמניזם הוא בעצם דרך חיים. דרך החיים הזאת יותר מהכל מחברת אותך לחלק מאחדות, לחלק מזה שהכל זה בעצם אחד. אני מברך אתכם שהילד הקטן הזה שבתוככם, שבתוכם, תענו. מי רוצה להיות צעיר לנצח? כולם מאוד רוצים, אבל לא שמים לב. שמענו גם מחשף, אבל זה לא רק. מהו השמניזם? מי הוא השמן? מהו טיפול שמני? חזרנו לביתה של גאיה כדי לגלות עוד על התופעה. כשבא מישהו עם איזושהי בעיה, מטרה שלי היא להביא אותו, לעזור לו, לעזור לעצמו. אני לא יכולה לרפא אף אחד. הגוף של המטופל מרפא את עצמו. כשאדם וטראומה. בגלגול הזה או בגלגולים אחרים. בקצות הזאת בורחים חלקים. אני משתמשת באבנים, בנוצות, בצמחים ובאשן, ברעשנים. אני משתמשת בטוף, אני משתמשת בצליל. הטרנס הוא לפתוח איזשהו פתח, איזשהו מעבר למקומות אנרגטיים אחרים. יש לי חברים וידידים אנרגטיים. והם אלה שהולכים איתי, והם אלה שלוקחים אותי לאן שצריך, כדי לראות את המקור, את מקור הבעיה. אני מקבלת ואני רואה את הטראומה. איפה היא הייתה? מה קרה שמה? ואני חוזרת, אני מספרת למטופל מה ראיתי, ושואלת אותו אם הוא רוצה לקבל את החלק הזה בחזרה, ואם הוא רוצה, אני מחזירה לו. נדהמתי לגלות כי בסוף הטיפול מוציא השמן את התחלואים מגופו של החולה, קובר אותם ומחזירם לאימא האדמה. אימא האדמה, אוהבת אותך.